ההשוואה למדינות האחרות בעיניי, כמו שאמרתי, היא לקויה. אני חושב שמדינה בלי חוקה ובלי הסמכה מפורשת של בית משפט לפסול חוקים לא אמורה להיכנס לשום השוואה עם מדינת ישראל. מה שאנחנו, אתה צודק לחלוטין, אדוני היועץ המשפטי, שכאשר אנחנו פה מסמיכים, כן, את בית המשפט העליון בצורה מפורשת לפסול חוקים, אנחנו חייבים לוודא, בעיניי, וזו התזה שעומדת בבסיס טיוטת הצעת החוק שלי, שבאמת מתייחסים לזה כמו הרטוריקה, אני חושב שהרטוריקה שבית המשפט העליון, בניגוד למעשיו, היא נכונה, וצריך להתייחס לדבר הזה כאל אירוע של נשק אטומי. המקבילה, מבחינתי, ואם אנחנו הולכים למחוזות המשפט העברי, סנהדרין שהורגת פעם ב-70 שנה, נקראת סנהדרין חובלנית או קטלנית, תלוי בזה, או 70 שנה או 7 שנים. זאת אומרת, אירוע של הוצאה להורג של אדם, זה דבר שגם כאשר, שמי שצריך להבדיל, ואני אומר, בניגוד אגב, צריך להבחין היטב, אנחנו בפרשת ואלה המשפטים, צריך להבחין היטב בין המסורת שלנו ומה שקורה בבית המשפט העליון הישראלי. מי שקורא את פסוקי התורה, עלול לחשוב כאילו הורגים כל הזמן אנשים. מות יומת, מות יומת, מות יומת, מות יומת, זה ימות, זה ימות, זה סקילה, זה שריפה, זה הרג, זה חנק. קוראים את הפסוקים, אומרים, כל הזמן הורגים אנשים. ממש לא. מה המסורת שלנו באה ואמרה? מה פתאום? לא, בסנהדרין שהורגת פעם ב-70 שנה, סנהדרין קטלנית, זה מחזיקים רטוריקה מאוד תקיפה, והנה אני רואה את החיוכו של גלעד שיטען שבעצם זה, לכן הוא ממשיך המסורת האמיתית של עם ישראל. מדברים ברטוריקה מאוד תקיפה על מה צריך להיות דינו של פלוני ושל אלמוני, ובפועל לא משתמשים בנשק הבלתי קונבנציונלי של להוציא אדם להורג, אפילו לא פעם ב-70 שנה, או פעם ב-7 שנים, במקרים נורא נורא נדירים. לעומת זאת, מה שקורה אצלנו ברטוריקה שבית המשפט שלנו, היא בדיוק הפוכה. ברטוריקה, מה פתאום? מתערבים רק בחוסר סבירות קיצוני שבקיצוניים. מתערבים רק בחוקים, זה נשק בלתי קונבנציונלי. ואז אתה מגלה שנשק בלתי קונבנציונלי יורה כמו אקדח קפצוני. 20 שנה. 5 פעמים בשנה. 20 פעמים ב-30 שנה. 5 פעמים בשנת 2017. אבל כל הטענות שלך נכונות על השימוש בפעולת הסבירות. 22 פעמים ב-30 שנה. כל הדברים האלה מוכיחים למה ריסוק מערכת המשפט לא נכונה. 5 פעמים בשנה אחת. די עם המטאפורה. מספידה עם המטאפורה המיותרת הזו. 22, תראה, טוב, בעולם המדומיין שאתה בורא עם שותפיך, שבא לפה עורך דין מכובד ומפיץ פשוט פייק ניוז, פייק ניוז אתמול על פסיקות בית המשפט העליון, ואז זורק אמירה לחלל האוויר. אז די עם השטויות האלה. בית המשפט העליון של מדינת ישראל פסל 22 חוקים וסעיפי חוק ב-30 שנה. אם זה פסילה סיטונאית, טוב, נו, אבל אלה המספרים. שנייה. וכמה חוקים? שנייה, אני רק רגע. אבל אדוני, אדוני, אבל אדוני, אדוני, אבל זה בדיוק הרעיון. אדוני, תקשיב, בתרבות חוקתית, המשפט זה לא יעבור בגץ, ואני כדרך אגב לא נגד, אם חבר הכנסת רוטמן מצביע, ובצדק, כדרך אגב לא בפסילת חוקים, אבל למשל בשימוש בעילת הסבירות, אם חבר הכנסת רוטמן בא לומר לנו שדברים שצריך להשתמש בהם בצמצום, במרוצת השנים, מכל מיני סיבות, הורחב בהם השימוש, בסדר. אז בוא נשב ונדבר איך מחזירים את השימוש לפרופורציות. זה לא מה שקורה כאן. עכשיו המשפט זה לא... אבל לא, גלעד, די, תודה. אתה למענה להערת ביניים בזמן שאני מדבר. תודה. בואו רק נשים את המסגרת הזמנים פשוט. אולי צריך לקצוב לדבר הזה 10 שניות. משהו סביר. זה התקדמות, זאת רפורמה חשובה. רפורמה חשובה מאוד. תביא אישור של 15 שופטים לזה.